היום מסקר בפניכם ואעשה סיקור אנבוקסינג לכפפות האור הטובות בעולם. EE אלגנט פריז. כפי שאתם רואים, נתחיל עם הקופסה. הקופסה בצבע לבן שמפניה. יש חור הצצה לראות את הכפפות. בצידי הקופסה כתוב Armor Good Gloves, ובצד השני כתוב Laser Guns Gloves. בסדר גמור. בצד השני של האריזה אתה יכול לראות את הלוגו EE אלגנט פריז. כאן אין שום דבר מיוחד לראות, וגם כאן אין שום דבר מיוחד לראות. כשפותחים את האריזה אפשר מיד לראות את הפתק שקופץ החוצה, שעליו כתוב EE אלגנט פריז. נוציא כפפה ראשונה ונסתכל עליה. הוא הפיל לי את הרגל. מה אתה צוחק? אוקיי, אנחנו חוזרנו. כפי שאתם רואים, הכפפה בצבע אדום סלק. על הצד כתוב EE. כפי שמתוכנן היה צריך לכתוב גם בקטן פה אלגנט פריז, אבל לא היה אפשר עקב חוסר מקום. תפרים איכותיים מבד משי. גם פה תפרים איכותיים מבד משי. הרי כמובן כי זה EE אלגנט פריז. אלבש קודם כפפה אחת והראה אותה על ידי. כפפה שמאל, הכפפה הזאת. מרגישה מצוין ביד. חלקה כאין חלק. כפי שאתם רואים, איזו אלגנטיות יש לכפפה היפה הזאת כאן. מדהימה, פשוט מדהימה. הייתי מוכר את עצמי בשבילה. פשוט מדהים. אביא את הכפפה השנייה שנפלה לי מלמטה מתוך הקבוצה של קופסה של EE אלגנט פריז. הכפפות קצת חמות, הרי יובאו מפריז. עכשיו אתם יכולים לראות את מראה הפינגווין הייחודי לכפפות EE. נחתוך.